מהכביש ההוא עד לכביש הזה, זה E1. מלא אדומים נבנתה ביעדה לשמור על שערה של מזרח ירושלים. אנחנו נצא למאבק אשר כמו לא ראתה ממשלת ישראל באם יוחלט על הקפאת הבנייה בירושלים. שלום רב, ראשית אני רוצה לברך את צוות אדומדיה על התחלת פתיחת ערוץ התקשורת במעלה אדומים. כשעיר מתרחבת, כשהקהילה גודלת, וברוך השם אנחנו גדלים בקצב מואץ, מביאים לכאן תושבים נפלאים, חדשים ליד ותיקים, אנחנו חייבים לשמור על האופי המיוחד של העיר שלנו. ההקפאה הזאת הייתה מיותרת, צריכה להסתיים. אנחנו נמשיך לעבוד בהרמוניה, אנחנו נמשיך לקיים כאן חברה חזקה, בריאה ואמיתית. לא ניתן לשום גורם לפלג אותנו. נמשיך לבנות את יהודה ושומרון. כמובן, כמובן, יש לנו עיר יפה, איכותית, שהיא אות ומופת לכל הערים האחרות במדינת ישראל. כל הכבוד.